ואתה לא רואה יותר הבדל בין יש להם. זאת אומרת, אם עכשיו יהיה כוח אינסופי שנמלא את זה, אז הכל יהיה מלא. ואם בו זמנית יהיה כוח אינסופי שמרוקן את זה, אז הכל יהיה ריק. אז מה יקרה אם הכל יהיה מלא וריק? כלום. נכון, את צודקת, נכון, לכן אמרתי כוח אינסופי. אינסופי כבושו שורש. את צודקת, עכשיו נסביר עוד פעם יותר טוב. הרעיון הוא פשוט. בוא ניקח דוגמה ספציפית. נגיד לדוגמה, את מפחדת מ... אני. אתה מפחד מ... למות. אני אביא אותך למצב שגם תפחד עוד יותר מלמות. גם כל כך תפחד שזה יכול להפחיד אותך למות, כדי תרגיש כבר עכשיו שאתה מת, אבל לא יכפת יותר למות. גם שאתה תרצה למות, וגם שזה לא ישנה לכם, אתה מת, ואז בסופו של דבר אתה תעשה את מה שתעשה, תחיה איך שאתה חי עכשיו בכל מקרה. עכשיו, איך, מה אתה צריך לעשות כדי להגיע למצב שזה לא ישנה לכם? בוא נלך על הלא משנה. או יותר טוב, בוא נלך על המצב שלא יודע, הפנימי יותר מאוד פשוט. אתה לוקח דף הנייר, ורושם איזה יתרונות יש בלחיות. רושם יתרונות. אחר כך רושם איזה יתרונות יש בלמות. רושם. עכשיו, אני אומר לך, מה אתה מעדיף לחיות? למה אתה מעדיף לחיות? כי יש יתרונות. אוקיי, עכשיו, מה שאתה צריך לעשות זה להפעיל את השכל שלך. אני אגיד, יש פה זה גם בעיה, שעל המוות עצמו אין לי ידיעה. לא משנה, אין לי ידיעה, אין לי ידיעה, לא משנה מה, אין לי ידיעה. המוות באשר הוא. גיהנום, אחרי שאתה מת מחכה לך גיהנום, אתה תפחד למות, יפה. עכשיו אני אגרום לך שלא תפחד למות, גם אם יש שם את גיהנום. גם אם יש לך ידיעה... קח משהו קצת פחות דרמטי להתחתן. לא, אני רוצה למות, למות, זה יושב לי. גם אם אתה יודע, קח את התרחיש, קח את הדבר שאתה הכי גרוע לך, אני אראה לך איך אתה מגיע למצב של שווה. על ידי שאתה מגיע, אני רוצה רק להסביר קודם כל את הפרינציפ, אחר כך להסביר את זה, הרעיון הוא פשוט. אתה צריך להגיע למשהו של, של, של מאזן אימה שמפסיק את המלחמה. זאת אומרת, אם לכל המדינות יהיה פצצה גרעינית, לא יהיה יותר מלחמות. למה יש אינטרס שיהיה גרעין למדינה האיראנית? כי אז לא יהיה יותר מלחמות. כי אז יפחדו. כי אז זה יפחדו. אבל למה יש... אבל מה עושים? אבל למה זה לא יעזור אם יהיה להם גרעין איראני? כי הם לא מפחדים למות. זה הבעיה. אם היית אומר, מפחדים למות, יותר טוב שיהיה להם, יהיה להם. מה זה יגמר עליו? אבל הם לא מפחדים, הם אכפת להם שיש לך. הם רוצים כדי להרוג אותך יחד איתם. אה, באמת, הם מפחדים למות. לא? בוא נגיד מניסיון העבר, חלק מה... מניסיון העבר, יכולים שלושה טרוריסטים שלא אכפת להם למות, לגנוב ולפוצץ, יפה, אז רצו שלא ירד. עכשיו, מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר. בן אדם, אם בן אדם משתכנע ב-100% בדבר מסוים, משתכנע 100% בהיפוך של אותו דבר, הוא בעצם לא יוכל לגבש עמדה לגבי הדבר. זה מה שאני טוען. זאת אומרת, אם אתה רוצה לצאת למקום של השווה, אתה צריך לנסות למצוא טיעונים חזקים באותו עוצמה לשני הצדדים. בסדר, נכון, אני מסביר את העיקרון כולו. לא, אני אומר לעצמי. מסביר את העיקרון. אם יש משהו שאתה רוצה להיות שווה כלפיו, זאת אומרת, אני רוצה להגיע למצב שלא ישנה לי אם אני עיוור או רואה. אני רוצה להגיע למצב שלא ישנה לי חרמית. מה שאתה צריך לעשות, בהקצנה שלו זה לא יודע. אם 100% אתה מבין שזה טוב, ו-100% מבין שזה רע, מה אתה מבין שזה טוב או שזה רע? מה? אתה מבין שזה... אם אתה 100% מבין שזה טוב, אתה לא מסוגל לדמיין שזה רע, אבל פה זמנית אתה גם לא מסוגל לדמיין שזה טוב, אז מה אתה יודע לגבי זה שזה טוב או רע? אתה בעצם לא יודע. אפשר לקרוא לזה גם טוב. מה? אני אסביר לך. הכוס הזאת היא גם מלאה וגם ריקה, נכון? אבל אם זה 100% מלא, 100% ריק, היא לא גם מלאה וגם ריקה, היא כלום. מבינה את ההבדל? אין דבר כזה, אבל 100% מלא. את צודקת, אין דבר כזה. אבל יש 50-50. יש. 50-50 זה משהו כזה גם וגם. עכשיו, אני טועה. יכול להיות שאין כזה. אין סופי הזה. קודם כל, אני בטוחה בזה ב-100% שאין דבר כזה 100%. כן. אז הנה, יש 100%. אז הנה, יש 100%. את בטוחה ב-100% שאין אפשרות להגיע למצב שהיא 100% רק 100% מלא? את בטוחה בזה ב-100%? זאת אומרת, שיש אפשרות להגיע ל-100% בדבר כלשהו. כן, לא 100% נגדיר אותו. מה? נכון, נכון, נכון. מה? לא, בסדר, היא לא שמעה. כי זה הייתה דוגמה לא...
תתפלא, אם נתאמץ, מכל דוגמה נגיע לכל מסקנה שאנחנו רוצים. אם נתאמץ. כל מה שצריך לעשות זה לשאול אותה איך הבטוחה ב-100%. למה להסתבך? איך הבטוחה ב-100% שבדקת הכל? לא. אז איך את יודעת ב-100% שאין אפשרות? כי זה... את משתמשת בשכל שלך בבן. למה? אתה יכול להגיד גם שזה 100% בעד. ומי אמר שהחוק הפיזיקה הוא נכון? אולי הוא לא נכון. אולי ביקומים מקבילים יש שכל אחר שיכול לדמיין 100% קיים, 100% לא גם בו זמנית, אולי. את יודעת שאין. אולי הכוס הזאת היא עכשיו 100% מלאה, 100% ריקה, רק בגלל שאת לא מסוגלת בראש להבין את זה, אז את מדמיינת שהיא גם ריקה וגם מלאה. ובזגרת מה שאני תופסת כקיים... שאנחנו לא מתווכחים. נכון. זה לא קיים. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך, נכון. על זה אנחנו מסכימים. גם בקושי אנחנו מסכימים. אבל זה כאילו סוג של דיוק. הרעיון הוא פשוט. מי שרוצה להגיע לחוויה של אחדות, סלש לא יודע, סלש שווה בעיניי, סלש הכל טוב, סלש מה שרוצה, צריך לחדד בתוכו את המקום של ההפכים. כל דבר בעולם, תשאל את עצמך, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, כל דבר, לא משנה באיזה נושא. אולי ההפך נכון, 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 סבור של דבר, לא תדע שום דבר. זה המסר. זה הרעיון. או במילים אחרות, בוא נוריד את זה לרמה יותר מעשית, תיקח משהו שאתה כן, ברמה הכללית לא אכפת לי שאני יודע שיש קיר. אין לי בעיה שיש קיר. קח משהו שמציק לך בחיים, תשאל את עצמך, למה אני רוצה אותו? אולי לרצות אותו, אולי לא לרצות אותו, אולי כן לרצות אותו, אולי לא לרצות אותו, אולי כן לרצות אותו, אולי לא לרצות אותו. בסופו של דבר אתה תגיע למצב, וואלה, זה לא משנה אם אני רוצה אותו או לא. עכשיו, מתי תגיע למצב? כאילו, את היום לדוגמה, את היום, בואי ניקח אותך. את רוצה לעשות את הדוחות? כן. את 100% רוצה לעשות את הדוחות? לא, אם היית 100% רוצה, לא היית יכולה לדמיין שאת לא עושה, אז כבר היית עושה. היא, עכשיו, את 100% לא רוצה לעשות את הדוחות? גם. את גם רוצה, וגם לא רוצה. עכשיו, מי לא יודע? עכשיו, אני רוצה להביא אותך לחוויה אחרת. אני רוצה להביא אותך לחוויה שמבחינתך לעשות את הדוחות, זה יהיה טוב ב-100% ורע ב-100%, שזה יהיה לך שווה. מבחינתך לעשות דוחות או לא לעשות דוחות, זה יהיה טוב, טוב או רע באותו מידה. מסכימה איתי שזו חוויה שונה מהחוויה של גם רע לי מזה וגם טוב לי מזה? אני לא צריכה להיכנס לחוויה הזאת. תקשיבי, החוויה שלך, את מבינה אותה? גם רע לך מזה שאת לא עושה לדוחות, וגם טוב לך מזה שאת לא עושה לדוחות, נכון? זה את מבינה, נכון? כן. אני רוצה להביא אותך למצב שזה שווה בעינייך, כמו תינוק. התינוק של השכנים, אכפת למה את עושה לדוחות או לא? טוב לו מזה? לא. רע לו מזה? לא. לא אכפת לו, נכון? אני רוצה להביא אותך, לא אכפת לו. אז אני צריכה לא להיות אני, כאילו, זאת שמוקרת. לא, תשאר להיות ולא יהיה אכפת לך. תהיית ולא יהיה אכפת לך. אסביר אותם. את גם טוב לך חלקית, אז וגם רע לך חלקית. אז מה אני אעשה? לא, שיקרה, כי לא אכפת לך. אם יקרה שתעשי דוחות, תעשי, אם יקרה שלא, תעשי לא תעשי, לא אכפת לך. המצב הזה של לא משנה, הוא לא כך אטרקטיבי בעיניי. זאת אומרת, אני כן הייתי מעדיפה לא לדעת כלום או לדעת הכל, למה? למה לא אטרקטיבי? למה לא אטרקטיבי? כי... תקשיבי, תתרכזי. הוא לא טוב בעינייך מהצד שדברים משנים לך. תביני טוב טוב. המצב שבו זה לא משנה לך הוא מאוד גרוע מהמצב שדברים כן משנים לך. את אומרת, אם לא יהיה אכפת לי אם אני אעשה את הדוחות או לא, אני מאוד אסבול מזה שאני לא ארוויח כסף בסוף החודש. מהצד שמשנה לי, שיש לי תכליתיות, מאוד רע לי אם לא יהיה לי תכליתיות בכלל, כי אז ידפוק לי את התכליתיות שלי. אבל מהצד שבכלל לקח תכליתיות, אז זה גם לא אכפת לך שלא תרבי, את מסכימה איתי? אז למה זה לא אטרקטיבי? זה לא אטרקטיבי. לא, זה הרבה יותר אטרקטיבי, כי מהצד שיש בחיים שלך דברים אטרקטיביים, את אף פעם לא תצליחי להיות מרוצה ושבעת רצון. אם משהו בחיים משנה לך, את אף פעם לא תהיי שבעת רצון ב-100% בשום דבר. עובדתית, אם משהו אחד בחיים חשוב לך, את אף פעם לא תצליחי להיות מרוצה ב-100%. כי תמיד יהיה חסר לך משהו אחר. אבל זה לא הקטע? זה הקטע של מי שרוצה להתפעל. זה התחיל. בהתחלה שהגעתי לפה, זה היה נגיד ההבנה הראשונה שהייתה לי, זה שזה שאני לא מרוצה, גורם לי להיות מרוצה לפעמים, וזה המשחק כאילו. נכון, השאלה אם את רוצה את המשחק. הכל נכון, השאלה אם בא לך למשחק. נכון, אבל יש בן אדם שאומר, עזוב, לא בא לי למשחק, רוצה, תסביר לי איך יוצאים החוצה לנוח.
מקובל, אתה אומר, אבל אני רוצה לנוח. הבנתי את המשחק, עכשיו אני רוצה קצת לנוח, אני יכול לנוח. איך נחים? מסביר לך איך עושים כיבוי לנוח, שתרצי לחזור, תחזרי. מסביר לך את האופציה, איך יוצאים נכון, כדי שיהיה משחק צריך לרצות, לא לרצות כל הסיפור. אבל אם נמאס לי, לא רוצה, נמאס לי, רוצה, לא במקום ששום דבר לא משנה לי, שמבחינתני אומר, ינצחו, יפסידו, לא אכפת לי. איך מגיעים אליו? על ידי שאתה בודק את כל הסיבות למה זה משנה, אתה בודק את כל הסיבות למה זה לא משנה, עד שאתה מגיע לזה שזה 100% ממש חשוב ו100% ממש לא חשוב, ואז אתה כבר לא יודע אם זה חשוב או לא חשוב. קחי לדוגמה את הדוחות, דוגמה, את עכשיו בתוך משחק החיים, שאת גם רוצה, גם לא רוצה, אבל שדינה מכלל כל הסיפור, אבל אם את אומרת, תראה, אני צריכה קצת הפסקה, אני אין לי כוח לקונפליקטים האלה בטוחי, אני גם רוצה, גם לא רוצה, גם רוצה, גם לא רוצה, יותר רוצה, כן רוצה, די, חלס, תן לי לנוח. אני אומר לך, תקשיבי, אם תרצי, תמיד יהיה גם לא רוצה, לא תרצי, תמיד יהיה כן רוצה. זאת אומרת, אני רוצה הפסקה, רוצה להגיע לנוח לגמרי, שלא ישנה לי יותר אם אני רוצה או לא רוצה. מבינה את הכוונה? איך מגיעים לשם? על ידי שתמיד מסתכלים על שני ההפכים. אני רוצה לחדד משהו פשוט. אם אתה בטוח ב-100% במשהו מסוים, ובטוח ב-100% בהיפוך, אז אתה לא יודע אם זה טוב או רע. אם את אומרת, בוא נפתח את כל הקלפים עכשיו, למה צריך לעשות דוחות, למה לא צריך לעשות דוחות? הולכת עם זה עד הסוף, עד הסוף אמר, הטוב, לא משנה איזה סוף, עד הסוף העיקר, אז בסוף תראי שהדבר הכי חשוב בעולם שיכול להיות עלי אדמות זה שתעשי את הדוחות. ומצד שני, הדבר הכי גרוע שיכול להיות בעולם שתעשי עד הסוף זה לעשות הדוחות, והדבר הבא תגלי שזה לא משנה בכלל, והתגלית הזאת, בעצם תביא אותך שזה כבר לא משנה, כי אם זה גם ממש טוב, וזה גם ממש רע, זה כבר לא משנה. זה הרעיון. אז איך אתה הולך לצורך העניין עם דוגמה רעה? שאתה לוקח דבר שאתה בטוח בו. כמו להגיד, מה בגלל זה? שאתה לוקח דבר שאתה רוצה להיות חולה, איך אני חולה? למה זה רע שאני חולה? אולי זה טוב. כל דבר תאכול. איך אני יכול לתת את המצב של 100%? תשאל את עצמך. למה? אני לא... אז נגזר דרך לסבול. מה זה רע? זה 100% רע? שנינו יודעים שאם היית סובל מזה ב-100% לא היית סובל מזה, נכון? אם היית אומר, אתה יודע למה זה רע לסבול? כמו, אתה אומר, אתה יודע למה זה רע להיות חולה? כי זה פשוט רע להיות חולה. דהיינו, אין רע מזה, זה רע בפני עצמו. אם זה כל כך רע... מחלה עצמה היא רע בפני עצמה. אם זה היה כל כך רע, אם היית באמת חושב שזה כל כך רע להיות חולה, לא היית חולה. כי איך שהיית נהיה חולה, היית שם מת... מת, התודעה לא הייתה מסוגלת לשאת את הכאב. אבל יש גם דברים טובים שבחיים, שכאילו מחפרים על זה. נכון, אני חולה, אבל יש גם, נגיד, סתם אני... לא היית מסוגל להכיל מחשבה שאומרת, אתה חולה. לא מסוגל. אז זהו, זה... אתה חושב על החולה, נעלם.